יאל. היי, מה? מה שבבקשה לסופר, תביא לי ביצים, חלב ולחם שחור. נו, אמא, דווקא עכשיו. כן? אני בדיוק צופה בשידור החוזר של סברי עם הרנן. אז מה? הכל אני עושה בבית הזה, הכל, אוף, הכל. אמא, כפר עליך, תעשי טעים, ננה. ליאל, לורן, מי יכול ללכת לסופר ואחר כך להביא לי כמה בורקסים מהמאפייה ובדרך חזרה להיכנס לסבך הירקן? אני אמא, ויודעת מה? גם אחרי זה אני אלך לרחל התופרת ואביא לך את החצי ששמת אצלה בתיקון. אמא, אין מצב שלי אל הולך. אני הולכת, את הבטח לי שאם אני עושה ספונג'ה בכל הבית, אני זו שהולכת לקנות. טוב ילדים, אין מה לעשות. בשביל להכריע מי ילך לסופר, נצטרך לעשות את משימת הדוקרב. אחריי למטבח. טוב ילדים שלי. מי שאוכל את שני הפצלים, זוכה במשימה ויוצא לקניות. קדימה. אמא. כן? אפשר עם אמבה? למה אני חולה על אמבה.